מה העניינים אנשים? אני פה בחנות של טל, חנות ה-BMX היחידה המקצועית בארץ, של אופני פעלולים חזקות וקלות לתרגילים. באתי לפה להרכיב אופניים חדשות. זאת השלדה החדשה שלי, שזה הפתעה. את המתנות האלה קיבלתי בחינם בעצם מהספונסר שלי, טל מזר, שהחנות פה שלו, נייט ריידר, נתן לי את השלדה הזאת כדי שאני אוכל בעצם לשים את המעצור. הבאתי כל מיני חלקים שיש לי בבית כדי שאני אוכל להרכיב את האופניים. בוא ניגש לעניינים. אז בגלל הדבר הזה אנחנו נעשה רגע של שיעור היסטוריה. בטח אתם שואלים את עצמכם, למה להזזל אני שנוסע בלי ברקסים 15 שנה, למה אני צריך מעצור? מה, השתגעתי? ומה זה השלדה הזאת? זה של קומפלט. אם אתם חושבים שהתחרפנתי, לא בטוח שאתם טועים, אני אסביר את עצמי. לפני 15 שנה התחלתי לרכב, ושהתחלתי לרכב הייתי אוהב לראות הרבה סרטונים. רוב הסרטונים היו של אנימל ועוד כל מיני חברות, בקיצור זה היה די אולד סקול. והיה מישהו אחד שהיה מככב בהרבה סרטונים, ואני ממש הייתי אוהב לראות את הדברים שהוא עושה, כי זה היה מיוחד לתקופה. זה היה בעצם ניו סטייל, מתי שכולם היו אולד סקול בעצם, זה היה משהו קצת חדשני. ולבחור הזה קראו סטיבן המילטון, הוא היה נוסע בלי פגים, עם מעצור, אבל לא סתם. הוא אשכרה היה עושה תרגילים עם המעצור. כל מיני דברים שאני הייתי רואה והייתי ממש נהנה לראות אותם, זה היה עושה לי חשק לעשות גם דברים כאלה. הייתי מתלהב מהרכיבה שלו, והייתי רוכב מתחיל, לא ידעתי כל כך לעשות תרגילים. אז מהמקום הזה הורדתי פגים בעצם, לא כל כך ידעתי גריינדים, אבל הורדתי פגים, שמתי מעצור, וניסיתי להיות סטיבן המילטון, בוא נגיד ככה. לא כל כך הלך לי, לא ידעתי, בקושי 180 ידעתי, לא ידעתי לעשות כלום. ועוד דבר, המעצור עצמו היה בדיחה, הוא לא עצר. הוא לא עצר רגיל, לעשות תרגילים איתו זה בכלל לא אופציה. בקיצור, אחרי כל הילדות הזאת וכל מה שרציתי להיות סטיבן המילטון וזה, וזה לא הלך. עד היום אני אוהב את הרכיבה שלו, זה עדיין מעניין אותי. מגיע הזמן בעצם לשים מעצור נורמלי ולהיות סטיבן המילטון, חברים וחברות. גבירותיי ורבותיי, פעם ראשונה בחיים שאני מרכיב מעצור, אין לי מושג איך לעשות את זה, אני לא יודע איך זה מתחבר ולא יודע שום דבר בקשר לזה, אני לא יודע לעשות תרגיל אחד עם מעצור, אבל את כל זה אנחנו נעשה היום. אני ארכיב את המעצור, אני ארכיב את כל האופניים, ואני אלך לרכב ואנסה ללמוד כמה שיותר תרגילים עם מעצור. כמה אתם חושבים שאני אצליח היום? קחו בחשבון שכרגע אני לא יודע כלום. תרשמו לי בתגובות כמה תרגילים נראה לכם שאני אצליח ללמוד ביום אחד עם ברקס עם מעצור. טוב, אז אני נראה לי אתחיל מהמעצור. נתחיל להרכיב אותו על השלדה. למה אין לי מושג איך לעשות את זה, ומשם נתקדם לכל ההרכבה של שאר האופניים, שזה דבר שאני יודע לעשות בקלות. זה קודם, נראה לי נלך על זה. איזה מעצור מחורבן, אלוהים. 10 שעות ננסה להרכיב. סיימתי להרכיב את האופניים, יצא פצצה. זה לא לקח יום אחד, כי מעצור זה באמת דבר שקשה להרכיב. הצלחתי לעשות שהוא יעצור טוב, נשאר לי בעצם רק דבר אחד. למרוח קוקה קולה על החישוק. יאללה, סוף סוף נוסעים לצלם את הסרטון עם המעצור. חשבתי זה ייקח יום אחד, אבל זה לקח בסוף איזה 3 ימים, כי דבר ראשון להרכיב מעצור, אני הסתבכתי עם זה, לא ידעתי מה לעשות. גם ירד גשם וגם כאבו לי הרגליים, לא יכולתי לרכב.
היום הגיע הזמן, עדיין כואבות לי הרגליים, אני אעשה חימום ככה טוב כדי להצליח לנסוע בעצם, ולצלם כמה שיותר תרגילים עם העצור. יאללה, נצא. אז אני באתי לפה, לאיזה פארק, כדי לצלם תרגילים עם הברקס. אבל הפארק עמוס פיצוצים, היום יום שבת, יש פה איזה מיליון אנשים. אבל לא נורא, מה שאני רוצה דבר ראשון זה לצלם את התרגילים הפשוטים, ללמוד כל מיני אבובקות, פופנו, כל מיני שטויות כאלה, ונלמד את זה על משהו קטן. אז הנה, משהו קטן. נתחיל מהספוט הזה, ונתקדם לדברים יותר גדולים. טוב, אז דבר ראשון חימום. קצת חימום לברכיים כי הן כואבות לי. עוד דבר טוב זה לעמוד על קצות האצבעות, לנסות שהעקבים לא ייגעו ברצפה ולרדת קצת ולהישאר פה. זה ממש חמם את הברכיים. אך זה נראה לי סבבה. התרגיל הראשון שאני רוצה ללמוד זה הבובקה. זה בעצם שנעצרים עם הגלגל האחורי ולוחצים על המעצור, על השפיץ של המדרגה או משהו, ואז חוזרים אחורה ונוסעים אחורה. אז זה מספר אחד, נראה כמה זמן זה ייקח לי. יאללה, פצצה, למדתי את התרגיל הראשון. זה הגשמת חלום, הרבה שנים רציתי לעשות את זה ולא יכלתי, בגלל שהברקס שלי היה חרה ולא עצר. ועכשיו ניגש לתרגיל השני, נזיז את הדבר הזה מפה. לך, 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 לך. שים אותך פה. אני רוצה לעשות 180 על זה, ללחוץ על הברקס, להיתקע על האחורי, ואז עוד 180 חזרה ולפה ללחוץ. אז זה קצת יותר בעייתי לצלם. שמתי לו את המצלמה על האוטו, נקווה שלא יחסו עליי. וואי, זה קשה התרגיל הזה. טוב, זה יוצא לי לא בדיוק כמו שאני רוצה, אבל אני אקח את זה, אם זה קשה. עושה עוד ניסיון אחד. זה לבינתיים. קח לו את זה מהאוטו. נראה לי ניכנס לפארק לחפש כמה דברים יותר רציניים. אה, נכון, שכחתי, פופנו. פופנו! יעני, כמו הבובקה, רק ל-180 חזרה. יפה, צ'יק צ'אק, אני לומד הכל. אז אחרי שלמדתי את הבייסיק על המדרגה, עכשיו אני יכול ללכת לנסות את זה על דברים בתוך הפארק, משהו קצת יותר רציני. יאללה, בואו נלך. בואו נראה מה מצב הפארק. טוב, בואו ניתן על זה משהו. יאללה, זהו עם הדבר הזה. שם ילד עם אופניים, אולי הוא נתן לו לסרע שם. בוא ננסה, מה? טוב, בוא נחפש פה עוד משהו. אופה, כניסה. יאללה, דאוניל. What the fuck? איזה קווטר, אשכרה קווטר. זה צריך לבוא יום אחר. וואו, יש פה משהו קשה שאני לא אצליח בחיים. תודה. אהבתם גם? תודה, תודה. טוב, תשמעו, זה תרגיל מעצור ברמה ממש, זה לא ללמוד ביום. אם אתם מכירים את צ'רלי קרמליש,
אז הוא עושה את זה, אני לעשות את זה ולעבור את כל הגאפ. כמעט הצלחתי. ננסה עוד כמה פעמים. אם אני אצליח זה כאילו וואו, אבל בסדר. גם לא להצליח זה טוב. בדיוק באתי לוותר על זה, כי אני מנסה את זה כבר מלא זמן ולא מצליח, ופתאום זה יצא לפייקי. ניקח את זה, זה יותר טוב מכלום, אבל לא הצלחתי מה שרציתי. זה היה פוקס. יאללה, נמשיך לספוט הבא. טוב, ננסה לעלות על זה, לעשות מין פופנו כזה פה, לנחות לדשא. עזוב אותי, עזוב, עזוב, אני לא מצליח את הדבר הזה, זה מעייף אותי בטירוף, לא רוצה, אין לי כוח, זה הביא לי את הקריזה, אני הולך מפה. בא לי למצוא איזה רייל לעשות עליו הבובקה, עוד לא עשיתי על רייל, תכף נמצא משהו, עד אז אולי נמצא משהו יותר מעניין, בוא נראה. אולי נמצא פה משהו יותר רציני לעשות עליו הבובקה. יאללה, בוא נעשה על זה. עד עכשיו עשיתי רק על מדרגה, בואו ננסה לעשות הבובקה על משהו קצת יותר גבוה. טוב, בואו נראה לאן עוד נמשיך פה. מה, אני אחוות בזה? הופה! תגידו לי מה, אתם רציניים? אוי נו באמת. וואלה, על זה אני יכול לתת משהו. מין לדג' כזה. אתם לא מבינים למה אני צריך את הדבר הזה, אבל אני רוצה לעשות על זה 180, לעצר על אחורי ל-180, ואני מחפש דבר כזה כבר מאז שיצאתי היום. יופי, יאללה בוא נעשה את זה. הצלחתי בסוף, כמו שרציתי. הוא אחד הדברים היותר קשים שעשיתי היום. לא מספיק שזה קשה הדבר הזה, יש פה גם את הדבר הזה וגם את העץ, וזה בדיוק בין זה לזה. וואו, וואו, יש פה הפצצה של החיים. ניסוע על הדבר הזה, ואז הבובק על זה. יואו, איזה הפצצה, לא, לא, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. אין לי כוחות לדבר הזה, אבל לעומת זאת, פה יש את הבן כזה. זה לגמרי הכי הפצצה שעשיתי היום, כאילו לא חשבתי שזה יצליח בכלל, ועוד ניסיתי לפייקי, בסוף יצא כזה ל-180, עוד יותר טוב ממה שניסיתי. וואו, וואו, אפשר ללכת מפה. טוב, אז כל הקליפ שראיתם עכשיו, בעצם אני שכחתי את החצובה בבית, אז צילמתי את זה על השולחן, לא שמתם לב, זה מה שנקרא מקצועיות, מקצועיות בשטח. מקצועי! הבנק הקטן הזה שאתם רואים פה, זה בעצם אחד המקומות הראשונים שהתחלתי לרכב בהם. היינו נוסעים על זה אני ועוד מישהו כל הזמן, כי היינו גרים פה באזור. וזה אחד הספוטים הראשונים שהייתי רוכב עליהם כל יום. היום אני לא מסוגל לגעת בזה אפילו לא דקה, זה משעמם אותי. אז יאללה ביי! וואו, איך השתגרתי. נמצא איזה רייל, נסיים את היום, לעשות הבובקה על הרייל כמו שרציתי ללכת הביתה, למה אני גמור, נמאס לי. ואני צממת ואין לשתות. לא מוצא מים. בקיצור, נמצא רייל, אני הולך הביתה, יאללה. אז עכשיו, זה שהרכבתי עוד אופניים, וזה שלמדתי את כל הבובקות האלה וכל התרגילים, זה מבחינתי הגשמת חלום, נהניתי רצח. התרגילים האלה כיפים בדיוק כמו שחשבתי, והמעצור עובד כמו שצריך. אז אני מבסוט. חשבתי שאני אמצא רייל אחר, אבל לא מצאתי. אז עברתי פה ברייל הקבוע, ניתן עליו הבובקה, ונלך הביתה.
טוב, הבובקה על רייל זה קשה כמו שחשבתי. זה לא מרגיש אותו דבר, והייתי חייב להרגיש איך זה מרגיש בעצם כדי להגיד שעשיתי את כל הבובקות שרציתי. אז עשיתי אותם, ניצחתי את המשימה. עכשיו אני הולכה הביתה כי לא אכלתי היום כלום, לא שתיתי, ממש דביל. יאללה, אני חייב שאני מתעלף, יאללה ביי. יאללה חברים, זה היה כל הסרטון של היום. אם אהבתם את הסרטון, תשאירו לייק, תשאירו איזה תגובה, תרשמו לי מה אתם רוצים לראות, מה אתם אוהבים לראות. ואם לא נרשמתם לערוץ עדיין, אז אני לא יודע למה אתם חכים. תלחצו על הסאבסקרייב, תעזרו לי, זה מקדם את הערוץ, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה, ביי.